מברכים את איגוד אבא ישראל בשנת 87, צביקה הלב היקר, המייסד של האיגוד. קובי יפרח, ארבע פעמים אלוף ישראל, פעמיים אלוף האלופים, קובי יפרח הביא לנו הרבה כבוד, לראשונה בהיסטוריה של ישראל, בר יוניברס הצעיר, אותו תואר שארנולד שוורצנגר הביא לעולם, קובי יפרח זכה בתואר בר ישראל הצעיר ביותר, היחידי בישראל, ואני עבדכם הנאמן, מזכיר האיגוד של נאוה ישראל ומנכ"ל התחרויות, יוני אנה, תודה רבה. Come on.